שלום, בשאלה הזאת אנחנו מדברים על ערוגות של לימונית ונענה. יש לנו סך הכל 10 ערוגות. אנחנו יודעים ש4 מתוכן הן נענה ו6 מתוכן הן לימונית. ויש לנו 70 שתילים סך הכל. אנחנו יודעים שיש לנו פי 2 יותר שתילים של נענה מלימונית. אז בואו נעשה יחס. אם יש לי x שתילים בלימונית, יש לי 2x שתילים בנענה. עכשיו אנחנו יכולים לעשות לנו משוואה. סך הכל יש לנו x, 6x שתילים בלימונית. למה יש לנו 6x שתילים? כי יש לנו 6 ערוגות עם x שתילים בכל אחת. בננה יש לנו סך הכל 8x שתילים, בגלל שיש לנו 4 ערוגות עם 2x שתילים בכל אחת. וסך הכל 6x ועוד 8x שווה לנו ל-70, כי זה מספר השתילים. אז 6x שתילים ועוד 8x שתילים שווה לנו סך הכל ל-70. קיבלנו ששתיל בודד שווה לנו 5. עכשיו, מכיוון שאנחנו נשאלנו על ננה, אני יודע שסך הכל יש לי 8x שתילים. אז 8 כפול 5 שווה לי 40. אז בננה יהיו לנו 40 שתילים.